הגיעו מהפילים. שניים, אח ואחות, בגילנו. פה, הורים הכינו אותנו כל החיים הרגע הזה. אני לא רוצה שהבריטים יתפסו אותם. פלאץ' אבריוויר. אבל בשביל זה אנחנו פה? לדאוג שליהודים יהיה מקום בטוח בארץ ישראל? לפלמ"ח יש תוכנית להכשרת נוער, שמאתרת רק את הטובים ביותר. אני צריך איתי אנשים כמוך. יכולת אותו תחת לחץ, דבקות במשימה ושמירת סוד הפלמ"ח הם הערכים שלנו. יש לנו אחווה, חברות, יש לנו מטרה משותפת. מוכן? קלטתי מוכן. Get off the ridge! הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. פלמ"ח, סדרה חדשה, בקרוב. בטיניק.